שלום לכל המפרסמים והפרסומאים. למרות שבדיוק הייתי בדרך לים לנסות את הניו ביקיני שלי, החלטתי to stay ולהציג to you all את המהלך השיווקי של יופלה. גם על הטעמים we didn't pass over, יענו לא פסחנו, and we gave them אופי ושמות קרקטר. אגב, אפרסק מאוהב הבאתי בהשראת האקס שלי. יופלה, הקרם של היוגורט בטעם אפרסק מאוהב. ולפני שאני זזה, I know שכולם dying לראות אותי in my new bikini, אז תהנו!